ונווה, בסופו של דבר. כל אחד שיחשוב לבד מה הוא רוצה. הוא רוצה להציל את עצמו מאימת הדין. מה? יש שם מאימת הדין? ומה, זה כאילו... הוא נעצר. מה, זה, כאילו הוא אומר, אם אתם תעמידו אותי לדין, תיזהרו ממני? חד כאילו... וחלק, קודם כל, זה... תראה, מה גילינו? שיטות הודעה של מה? לא מה זה משנה? קודם כל, תראה מה גילינו. כך מערכת המשפט הישראלית מתנהלת. תראה מה גילינו. קודם כל כן, מה גילינו? בוא נלך אחד אחד מה גילינו. גילינו שהיה מכרז תפור. מכרז תפור למנות היועץ המשפטי לממשלה, אבל לא תפור שביקשו אותו, אלא שמישהו הכניס חפרפרת לתוך ועדת המכרזים, לכאורה, ואני אוסיף את הלכאורה כל הזמן לנגד תביעות דיבה, אבל גם לא אכפת לי שיתבעו, הכניס חפרפרת, אחד עורך דין קץ, הוא שיבח את מנדלבליט, והפחית את החברים האחרים, בעיקר את אדון גיא רוטקוף, והוריד אותו, ו... כשאנחנו מגלים שם מה קרה, אז אנחנו רואים את מנדלבליט עושה לא לובינג, אלא יוצר סדרה של לחצים תוך כדי שימוש במידע, ואז מפעילים את שופטי בית המשפט העליון, שאמרתי לכם, אל תאמינו בבית המשפט, הנה הוכחה, אני מפסיד בבתי משפט עכשיו, למה? לא שיש לי תיקים, אבל אם אני לא הולך לשם יותר, כיוון שמי שמגיע לבית המשפט רואה את את ההחלטות שבעצם עמותות, זה מה שקורה. עכשיו, בוא נתקדם, שופטי בית המשפט העליון קובעים החלטה, היועץ המשפטי, הפרקליט המדינה מגן בכדי לעצור את רוטקוף, ומנדלבליט מגיש כתבי אישום, שוחד, מרמה, הפרת אמונים, כנגד ראש ממשלה בישראל. חשוב קורא... שהוא לא רצה בהתחלה. איזה לא רצה? לא, חשוב, כן. חשוב לא לומר את זה, שזה תחת לחץ. קורע את החברה הישראלית, הכל בכדי להציל אותו, ושים לב מה קורה שם, על אותו אדון יועץ משפטי לממשלה. הוא, שהיה קובע עד לפני שנה, שנתיים, מה החוק במדינת ישראל, היום הוא הולך לבית המשפט המחוזי בתל אביב, ובית המשפט אומר לו, חביבי, אתה לא צריך לפנות אליי, אתה צריך לפנות לבית משפט שלום. בעצם, האיש שקבע מה החוק במדינת ישראל, אפילו לא יודע לאיזה בית משפט הוא צריך לפנות. ועל כל זה, אנחנו צריכים להגן. היינו צריכים להגן. בשורות התחתונה, אפי נווה יכול לשחרר כמה קלטות כאוות נפשו? כן, תראה, אפי נווה משתמש בקלטות כנכסים, זה פשוט נכסים שלו, וכרגע הוא משתמש בהם. ברצותו משחרר, ברצותו חותך. יש לי תחושה, אבל זה רק תחושה, שאת ערוץ 12 מנדלבליט הצליח לנטרל. הוא הצליח, אני אומר לך, שאני יודע על שיחות טלפון, שהשופט מלצר עשה לנוגעים בדבר, תוך כדי אותו יום, ותוך כדי המלצות אליהם, מה עליהם לנהוג, או כיצד עליהם... איך הגעתי למסקנה הזאת? לפי דעת, הנה אני אומר, מלצר, שומע אותי, בוא תבע אותנו. אתה הרמת טלפון, דיברת עם אנשים והסברת להם, מה המלצתך לעשות שם? ואותה ועדה, דרך אגב, גם... נתנה, החליקה חוצה את רז נזרי, עוד עורך דין, שבעליבותו מגן עליהם מרוב פחד בכתבות בידיעות אחרונות, בערוץ 12, שואלים אותי כל הזמן, איך אתה מדרשיסט יוצא נגד רז נזרי המדרשיסט? אני אומר, כי יש רגעים מסוימים שגם המדרשייה יצרה עליבות אצל אנשים מסוימים, ראיתי את רז נזרי בעליבותו, יוצא שם, והכל, על כל זה מנצחת איילת שקד, מנצח אפי נווה, אביחי מנדלבליט, אנחנו פשוט מטורפים. אתה יודע מה, איך הגעתי למחשבה הזאת? איך? כי ביום הראשון, עמית סגל הביא חומר. אפשר להגיד שהוא לא הביא חומר. ברור, כן. ואז הוא אמר, חכו, למחר אני אביא עוד. ואז פתאום למחרת הוא הביא משהו דרדלה כזה, כאילו שבכלל מנדלבליט לא היה בהקלטות, זה הייתה הילד שקט שם. אני יכול ואז רגע, לא, ואז ההשערה שלי הייתה
שפשוט כדי לשמור, שני הצדים ישמרו על כבודם, אז הוא גם ישדר, אבל הוא ישדר משהו דרדלה כזה. גם אני אומר לך שאם לא הייתי מדבר פה בתוכנית, בארבע וחצי זה לא היה משודר. אולי גם הראשון. עכשיו יכול להיות שאני פוגע עכשיו. אני צודק, השני היה מאוד מוזר. השני והשלישי. יכול להיות שאני פוגע עכשיו, אתה יודע, אומרים קולגיאליות וחברות והכל בסדר, אני אומר לך אפילו כלפי הערוץ שאני משדר בו, ערוץ 14, גם הוא נפל לבור הזה של אפי נווה. גם הוא, אז בדרך כלל... מה זאת אומרת? גם הוא קיבל איזה פירורי... פירורי דרדלה של... של הקלטה, כמו איילה חסון, שקיבלה דרדלה של הדרדלה. מה הוא עושה פה? הוא עושה פה הקש בגג? הוא עושה הגנות. הוא אומר להם, אם לא, אם אני נותן לכם, נתתי את המרב לערוץ 12, לכם אני נותן דרדלה. לא, אבל הוא עושה, לא, ברגע שהוא ראה שערוץ 12 נסגר בפניו, אז הוא פנה לערוץ 14, ככה אני חושב. ועניין הוא, זה נראה כמו הקש בגג. אני עכשיו מטפטף, אבל אם אתם לא תרדו ממני, אז... לא, וגם אני רוצה הגנה מכל הערוצים. אז אני, הנה, אני אומר את זה פה, אני, גם הערוץ שלי שגה וחטא בחטא הדבר הזה. אני אומר לך שאני לא רציתי את הקלטות האלה, מאפי נווה. אני טענתי שאפי נווה היה צריך לתת אותם לפני שנים, כדי למנוע את הכאוס במדינת ישראל. ואתה יודע, אני למדתי מקיאוולי. תגיד, אבל הוא נתן. הם פועלים פה כמו שמקיאוולי אמר. אבל הוא נתן, ברדוגו הוא נתן, וזה לא מזיז לאף אחד. ברור, כי כולם מבינים למה זה לא מזיז. אני רוצה להגיד לך... כי עבר זמנו בתל קורבנו. לא, אני רוצה להגיד לך משהו באחריות. אם מחר אחד הערוצים מביא הקלטה של שי ניצן, אומר למנדלבליט, בוא תגיש למדי, לא ישדרו את זה לא ב-11, לא ב-12, ולא ב-13. ברור. איך אני? זה יעבור. עכשיו, אני אומר... זה לא מעניין אותם. עכשיו, תראה, אני יכול להגיד לך, כמקיאווליסט הוא נוהג מאוד חכם, נווה. מקיאוולי אומר שכשמנהיג רוצה להטיל גזרות על הציבור, אז מקיאוולי אומר שיפרסם את הכל ביחד, וכשהוא רוצה לתת הטבות לציבור, שהוא יפרסם אותם בתפזורת על זמן. נווה רוצה אפקט גדול של ההקלטות, כי המשפט שלו הוא עוד ארוך, אז הוא משחרר כל פעם קצת לאט לאט, וכל פעם הוא מזיז לאחרת פה. תזכיר למאזינים על מה המשפט. מה? על מה המשפט, תזכיר? אני יודע, עצרו אותם שם על הטיית משפט של אורנשטיין. אתה לא זוכר? גם את אורנשטיין מינו באותו אופן. אני, מה שנתפס לי בזיכרון זה שה... בנדבג מה שהיה. לא, זה נגמר, שם הוא הורשע. שם הוא הורשע. ואנחנו, איך אומרים, אנחנו צריכים לסבול את המסגרת הזו שבה בן אדם מושחת מעין כמותו, כמו אביחי מנדלבליט, שקרא את החברה הישראלית עם כיפה לראשו ופנים מיוסרות בלב חפץ, בנפש חפצה, בפפפה. אני רוצה להבין בדיוק מה שקרה שם עם המושחת הגדול הזה ועם אלה שהשחיתו את המערכת ושופטי בית המשפט העליון שהטו דין וקבעו נחרצות על פי השיחות שלהם, כן? שלא יכחישו לי את זה בצורה רפה, אלא בצורה אמיתית, ושי ניצן עם הפנסיה בתוך הספרייה הלאומית, שידבר את זה, ויגלה לנו מה היה שם. ובכלל... אוי למדינה שאלה שופטיה, אוי למדינה שזה היה יועץ משפטי שלה, אוי למדינה שממשיכה להתנהל בחבורה הזאת. זה הקטע הכי גדול, שעכשיו הם פתאום טוענים שהמשטרה נהפכה פוליטית, ועושים גוואלד, ונדב אייל מפרסם מאמר ראשי בידיעות אחרונות, רק מה, האנשים האלה לא צייצו, כשמערכת המשפט הפכה לפוליטית, שהפרקליטות הפכה לפוליטית, שהצבא הפך לפוליטית, שהוא עצר שם אישה, הפך לפוליטית, שהוא עצר אישה בפרשת הם משפטים. לא צייצו, כי כשהפוליטיקה, כשהמוסדות הממלכתיים הופכים לפוליטיים בצד שלהם, זה בסדר. אבל כשהם, נדמה להם שהם הופכים לצד השני, תשמע, תראה, המשטרה יכול להיות שהיא טעתה. יכול להיות, המשטרה לפעמים טועה. אמרתי, צריכה להיות בדיקה. כן, אבל מפה ועד, המעצר הזה, תגיד שהוא מטופש, תגיד שהוא שגוי, בסדר, מפה ועד חיסול הדמוקרטיה. איפה הייתם שחיל האוויר הפך לחיל פוליטי, שעכשיו אתם מדברים על חיסול הדמוקרטיה? תראה, מה שעשה היום ידיעות אחרונות, זה כבר מתחיל לעבור
את הגבול של הטעם הטוב, לא יודע מה קרה שם לאורך, כנראה כשאנשים עוברים, הרי הוא היה ליקודניק, אבי כן. משולם, והוא הפך להיות פתאום יותר גדול, יותר גרוע מהאפיפיורים. המאמר הזה של נדב ויאל הוא אחד המאמרי הסתנה. תראה, לא, אני רוצה לתייק, ברדוגו, זה לא הבעיה עם המאמר. את המאמר הוא יכול לפרסם ויכול להביע את דעתו, אתה קוטע אותי הכותרת. איפה שמים את המאמר? אז בגלל זה אתה קפצת, כי אתה עורך עיתון. לא יכולתי, סורי. כן, אתה היום לא יכול. הכותרת של העיתון הזה, עיתון שמגיע לגבולות הטרלול הנוראים ביותר, הגבולות שבהם אנחנו נמצאים באיזושהי מסגרת אחרת, ואז קופץ אילן שילוח ומוציא את כל מה שהוא אומר. אנחנו באמצע טרלול אחד גדול, אמורים לי עכשיו שהוא מחק את הציוד שלו, כי אני בדיוק חיפשתי אותו, אתה מדבר, שפי פז ישבה על מעצר, על גרפיטי, ועצרו כל מיני אחרים, אבל נדב ויאל לדיראון עולם, אבי משולם ואתה, וידיעות אחרונות, ומשפחת מוזס, יצטרכו לתת הסברים על הכותרות האלה של הימים האחרונים. אחד מדליף מעסקאות החטופים ודופק את המערכת, אחד מוציא עכשיו דיבת הארץ רעה, חבורה של חדלי אישים אחד-אחד. אתה יודע, שני דברים אני לא מבין. אחד, האם הם לא מבינים שזה פוגע בהם? לא, הם בטוחים שזה לא פוגע בהם. זה פוגע בהם, כי העיתון מאבד גובה בגלל ההתנהלות הזאת שלהם. אפילו ירון לונדון אמר את זה לפני כמה זמן, אתה זוכר? זה לא מעניין אותם. אמר את זה. זה לא מעניין אותם. דבר שני... איפה נוני מוזס? אתה יודע, נוני מוזס, זה פרויקט המשפחה שלו. תראה, יכולתי להבין שהם היו מתנהגים ככה כשביבי היה קשור לישראל היום. אז הם ניהלו נגד ביבי מלחמה. אני חושב שזו אותה מלחמה לא חכמה, אבל נעזוב את זה. לא, זה רק מוכיח שהם ניהלו... אבל היום מה? היום ביבי לא קשור לישראל היום. זה רק מוכיח... הם נלחמים את המלחמה הקודמת? מה הסיפור שלהם? זה מוכיח שהמלחמה של נוני מוזס הייתה בבנימין נתניהו. ומה עכשיו? אז הייתה נגד בנימין נתניהו, והיום נגד בנימין נתניהו. אבל היום מה? היום נתניהו לא קשור לישראל היום. זה לא קשור. אתה רואה, אתה הולך על ישראל היום. אני אומר לך, זה רק ביבי ורק הימין. הם הלכו לקחו צד נגד הימין ונגד נתניהו. אבל לא, לפני כתב צבאי, אני רוצה להגיד לך משהו שעוד מפריע לי, ואני רוצה, תתן לי רגע להגיד אותו, כי אני עובד עליו כמה ימים. תראה, יש בחירות לרבנות הראשית במדינת ישראל, הבחירות האלה מתחממות. הדבר שהכי מפתיע אותי, זה השתיקה של המפלגה הזאת, הציונות הדתית ושל בצלאל סמוטריץ'. אחת מהבטחות הבחירות של סמוטריץ' הייתה, מינוי רב ראשי ציוני, ולכן זה מטמיע אותי. מבחינה פרקטית, סמוטריץ', ואני הכנתי לעצמי את המחשבה לאיך אני אומר את זה, הוא היה אמור לתמוך ברב מיכה לוי, שנתפס כבעל סיכויים גדולים לנצח, אבל הוא, סמוטריץ', שותק. עכשיו, אני ניסיתי לברר מה קורה, והפרשנות שלי לעניין הזה, היא שהשתיקה של סמוטריץ' נובעת מהפחד שלו, ללכת נגד מועמד של הליברלים, של הארגוני הרבנים הליברלים, שזה הרב כהנא, ולא אכפת לי דרך אגב, אני לא אומר כרגע בעד מי, אני רק מנתח את המצב, שהם בהתקפה עצומה עליו, כולל מתקפת ציוצים וכתבות של כל עיתונאי המגזר, עקיבא נוביק, לכן אני מתעסק בזה, עקיבא נוביק, ליפסקינד, ועוד אחרים, ושמה זה מעניין אותי, ואז מהפחד הזה, ומתוך אותו חשש, אני מניח שסמוטריץ' חשוב לו להנשיר דלת פתוחה עם אנשי בנט, שהם התומכים שמה, עם אנשי צוהר, או לעמוד בהבטחת בחירות שלו, לקיים ולהביא, או לעמוד מול העיתונאים האלה שעושים עליו מתקפת מנה, או מתקפת פטע, או איזה מתקפה, עכשיו, למה אני התעמקתי בזה היום? כי בסוף השבוע ראיתי ידיעות על חזרתו שלא פחות של נפתלי בנט למגרש הפוליטי. תדבר איתך זה בדיוק. איזה קמפיין עושים לו בכל הערוצים. קמפיין, בואי, איזה קמפיין עושים לו, ואני ראיתי... כמו מלובביץ' בחבד עושים לו. ושים לב, מי מנהל? היה כנס עכשיו בארצות הברית, שעמית סגל נסע לכנס הזה,
ונתן משם דיווח, ועוד כל מיני חברים טובים נסו לשם. היה שם יולי אדלשטיין, היה גדעון סער, היו כל מיני, דווקא כנס. אבל מי מארגן אותו? נו. טל גן צבי. אתה יודע מי זה טל גן צבי? לא. ראש המטה של נפתלי בנט. פתאום הוא מארגן כנסים. פתאום הוא מארגן כנסים. ומי מדברר את הכנס הזה? הדוברת של הילד שקד. חזרה יש קמפיין למשחק. יש קמפיין להחזיר את בנט. ראית את הסקרים? אז לכן, האם סמוטריץ' נכנע לדבר הזה? כשאני רואה את עקיבא נוביק ואת קלמן ליבסקין עושים, אז אותי מדורות ואורות הפרשנות עושים. סמוטריץ' מפחד מהרבע מנדט. תקשיב, לשקד יש רבע מנדט, זה מה שהיה לה. ולכן, הפחדים האלה... כן, אבל תראה את הקמפיין, ברדוגו. הפחדים האלה... אבל מי קיבל קמפיין כזה? אף אחד לא מקבל. למה זה טוב? למה אני מספר לך את זה? כי אני חושב ששרי הליכוד וחברי הכנסת של הליכוד צריכים לקבל סוג של איתות קמפייני כזה גם מתקשורת הימין, שהופכת יום אחרי יום למי שצריכה להגן על השטויות שלהם. הם הולכים להתראיין אצל מי שמקלל אותם, קוראים להם משפחת פשע, אופירה וחיים לוינסון, והם הולכים, הם מתבזים, הם מבזים אותנו, ואז תקשורת הימין, שאני מחשיב את עצמי יחד ממנה, צריכה להגן עליהם. למה מי אתם בכלל? הם הולכים להתראיין אצל ערוץ 12 בבחיינות, ומקבלים שאנחנו פה נפתח להם את זה. אז צריך לשים קץ. אני במחקרי סוף השבוע ובמחקרי החודש האחרון גיליתי שה-30 מנדטים אצל מומו פילבר, כן? שיושבים אצל הליכוד, שים לב לנתון המדהים. 85% הם סביב המותג בנימין נתניהו, 85% ובסך הכל 15% מותג הליכוד. אין אף שחקן בליכוד שמקבל יותר מ-7%. אין שום שר. ואז בא לי מירי רגב ועושה לי את הטקס הזה של השבעה באוקטובר. מי צריך את הטקס הזה? צריך להוריד את הדגל. מי צריך עכשיו לעצור את הטקס הזה? לא צריך להביא אף זמר. נגמרה הקטטה. תקשיב, זה לא חגיגה ולא פסטיבל. לא צריך להביא זמרים ולא צריך להביא אומנים. ולמה אנחנו צריכים להגן עליה? מה אתה צריך את זה? אני צריך להגן על השיגעון של מי... זה לא קשור להגן או לא להגן. לא, כל תקשורת הימין. לא צריך את זה. אני הסתכלתי על זה. מה יש לחגוג? תגיד לי, מה? אני הסתכלתי, זה לא לחגוג, אני הסתגלתי... עזוב, זה להביא זמרים ולעשות מזה... אז אני הסתכלתי בתימהון על מה שקרה בימים שאחרי, היא קיבלה את ההחלטה, העבירה את ההחלטה בממשלה, למה תקשורת הימין צריכה להגן על מירי רגב? אני חושב שזה דבר נוראי את הקרע שעשו, אני הגנתי רק בגלל שהחנוך דאומים קמו פתאום, לא הגנתי, אלא הייתי בסוג של... מי שמו, תגיד לי, מי שמו? בדיוק, בגלל שהם ניצלו את זה... הוא בכלל עובד בידיעות אחרונות, ויש לו את האינטרסים שלו. חנוך דאום זה רק האינטרסים שלו. אבל רגע, תן לי להשלים את הרעיון. ואז אנחנו צריכים פשוט לבוא ולהגן. אז מירי רגב, לא צריך להגן עלייך, ומה שאת עושה זה נזק גדול לימין, ואני קורא לראש ממשלה, עד כמה שהכל שלי יכול להגיע אליו, תעצור את השיגעון הזה. הנה זהו, זה נגמר, יש להם אלטרנטיבי ויש כזה, תעצור. באותו בוקר ישיבת ממשלה של אבל, יכולה להיות ביישובי העוטף, יכולה להיות בבארי, יכולה להיות בכפר עזה, בסדרות, יכולה להיות ישיבת ממשלה מדלגת בשלושה ארבעה מקומות כאלה. הורדת הדגל. הורדת הדגל, אמירות, קינה, בכי, תחנונים, לא הצגה של קלטת שיוצאת בערב. אני מתחייב ביני לבין עצמי למצוא לעצמי בשעה הזאת את התיקון שלי לאירוע הזה, לא לצפות בדברים האלה. ואני קורא לאנשי הימין, תפסיקו להגן על כל שיגעון של שר בממשלה. הם שמים עליכם פס, הם שמים עליכם את כל המסגרות שלהם כדי שאתם תגנו. למה? מה קרה? מה קרה? מה קרה? למה צריך להגן על כל שר ועל כל שיגעון שלו? לא צריך, לא צריך. לכו שאופירה וחיים לוינסון יגנו עליכם, שדנה וייס תגן עליכם, שבן כספית יגן עליכם, שעמית סגל יגן עליכם.
וכמו מטומטמים, או שקלמן ליבסקין, או שכל אנשי גלי צהל ואנשי רשת בית יגנו עליכם, אנחנו כמו מטומטמים. אני מתחייב לא להיות שם. קודם כל שיראו לנו מה הם עושים. אם אפשר, צריך לצאת בקריאה, תבטלו את הכנס. קודם כל להוכיח גם למירי רגב, שמה שהיא עשתה זה אירוע מטורף. אני חושב שצריך לבטל אותו, וכל שר שרוצה שילך להגנות אחרות. כוחי הוא דל, יש לך עוד דקה ומשהו. תספר לי קצת על הקמפיין של בנט. מה הקטע? אז אנחנו... לא, עכשיו אתה יודע, זה מזכיר לי את הקמפיין של רבי מלובביץ', משיח עכשיו. מה הסיפור? הם הולכים מפרסמים סקר שקשר בינו לבין המציאות. כולם יודעים את זה. על מי הם עובדים? תגיד לי. עכשיו הוא מפרסם ציוץ. הוא יחזיר את היהודים. תגיד לי, אתה בעד עסקת חטופים, כן או לא? לא. לא, לא. תגיד לי אתה, מה אתה חושב? נפתלי בנט לא מעניין אותי. לך אני אומר, אני בסקרים שאני רואה, נפתלי בנט לוקח 8 מנדטים. וגם מהשמאל. לא גם מהשמאל, רק מהשמאל. אני מתחייב לתת לך שגם את ה-40,000 קולות של הילד שקד הוא לא שם, הוא לא מעניין אותי איך השמאל מחלק את המנדטים שלו. אני אומר לך שהוא לא לוקח בשום קונסטלציה מהימים, הוא לא מפחיד, הוא לא מייצר מצב, ואסור לי, ואני אתעסק בו בהמשך. עכשיו, חברים, שימו פס, אל תגנו, תגנו רק על האמת שלנו. תראו מה קרה שהגנתנו על המינוי של מנדלבליט. מה מתברר היום? תראו מה שאנשים אמרו שאפי נווה רץ מטעם הימין. הוא לא רק שהוא לא רץ מטעם הימין, הוא עשה נזק גדול לימין. אל תגנו עליהם. כן, על כל שרי הליכוד, חברי הכנסת שלהם, ועל המעשים שלהם. תגנו רק על האמת שאתם רואים אותה. בוא נשאיר לעיתונות השמאל, להגן על הפוליטיקאים של השמאל. פריירים לא מתים. פריירים לא מתים.